כל אני שמחה שאנחנו לא מדברים פרמטרית, אם אנחנו מדברים פרפורמטיבית, וזה כבר הישג, כן? שזה לא הנתון, אלא מה אתה עושה איתו ואיך אתה עובד איתו. אני יכולה להגיד לך שמהחוויה עכשיו, שלפני חודשיים-שלושה במקווה ישראל, זה בהחלט עבד. זאת אומרת, אף אחד לא ישב וכימת להם בעצם שחלקה, שהיא יותר קטנה, מניבה כלכלית, אפשרית, תפעולית. זאת הפעם הראשונה שהם חשבו בכלל שאפשר לעשות במקום משהו אחד גדול, הרבה דברים יותר קטנים שהם ישימים. אז אני חושבת שזה גם התפקיד שלנו בעצם להביא את הדברים האלה לפור. חלק מהם תלויים באמת בכלים, וחלק באמת תלויים בדיספוזיציה. אני לא מכירה הרבה אדריכלי נוף שמסתובבים ועושים מחקר מאוד מאוד מקיף לכל השאלות האלה, ואני חושבת שזה תפקידו של אדריכל הנוף כאינטגרטור. זאת אומרת שאם, ופה אני לא מתייחסת רק לפרמטרים אקולוגיים, גם פרמטרים חברתיים, גם פרמטרים כלכליים, גם פרמטרים של תחזוקה, גם פרמטרים אסתטיים, גם פרמטרים הווייתיים. לכן, דווקא ההרצאה, ה-talking head של יאניס, היא לא מספיק התאמתה עם זה, היא לא מספיק באה ושאלה, אבל בעצם למה המודל הזה או למה המודל הזה. זאת אומרת, אני חושבת שמה שמעניין, שזו ההזדמנות הגדולה של נוף, שהיא שונה מאדריכלות פרמטרית בהקשר הזה, זה נוף זה תמיד פוטנציאלי. זה אף פעם לא מימוש. מבנה, אתה בונה אותו, הוא ממומש. אוקיי, זאת אומרת, אני חושבת שנוף הוא כל הזמן בפוטנציאל, כל הזמן חי, אוקיי, בהקשר הזה. זו דעתי. ולכן אני חושבת שבעצם ברגע שאדריכלי הנוף יתפסו את הפוזיציה של התפקודים, שישאלו בעצם איך הדבר הזה עובד, לא איך הוא מתפקד לאורך זמן, למי הוא מתפקד, זה פותח המון המון כוח. יש משהו בתכנון הפרמטרי שהוא מאוד דינמי והוא מאוד מפתה בעיקר בשלבים הראשונים, כי משחקים עם כל המכוונים הפרמטרים האלה והדברים משתנים באונליין כזה מול העיניים, ואפשר לבחור המון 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 תצורות, ובסופו של דבר נבנה דבר אחד. יש איזה פער מאוד גדול בין הדינמיות המאוד גדולה של תכנון הפרמטרי על המחשב, על המסך, הסקסיות הזאת של לשנות ולהקים ולשנות, ופתאום מקבלים דבר שהוא דבר אחד סופי. והאדריכלות זה די מובן, אנחנו די שואפים לעשות איזשהו בניין ויזבילי שכנראה ההשתנות שלו היא מוגבלת מאוד. אבל דווקא באדריכלות נוף, הפרויקט שהוצג הסטודנטיאלי הזה הוא עורר את הדבר הזה, שבעצם השונות הזאת יכולה להמשיך לחיות. זאת אומרת, אפשר באמת להראות לא פתרון אחד, אלא פוטנציאל מאוד דינמי לאורך הרבה שנים. ודבר נגיד יכול להשתנות עונתית, יכול להשתנות שנתית, יכול להשתנות במחזורים כאלה ואחרים, פעם להיות גינה שיתופית, פעם להיות מעבר, פעם להיות שוק פתוח, פעם להיות... בדיוק זה. זאת אומרת, משהו שהוא מאוד... זאת אומרת שזה, ולכן אני חושבת שבאמת זה הכוח של אדריכלות נוף, כשהיא עובדת תשתיתית, מפעילה. זאת אומרת, באמת קלעת לגמרי, שדה יש לו גודל מסוים, יכולים לקרות בו דברים, הוא יכול להיות פעיל או לא פעיל, הוא יכול להיות עונתי או לא עונתי, הוא יכול להיות פרטי או ציבורי, הוא יכול להיות חקלאי או תרבותי. הגודל שלו יכול להשתנות. הגודל שלו יכול להשתנות וכולי וכולי. ואני חושבת שהרעיון שמשהו גמור בנוף הוא